המון זמן. זה התחיל, אני לא יודע אם אתם זוכרים, זה כבר סיפור לפני כמעט 20 שנה, כשהטליבן השתלט על אפגניסטן, והיו שני בודות, אתם זוכרים? במניין זה נקרא, והיו עתיקות מאוד, זה היה World Heritage Site של האום, אתם זוכרים את זה? כן. והם החריבו את שני הבודות האלו, לקחו, היה בחדשות עם תתי מקלע וזה, וכולם לא ידעו מה יהיה אחר כך, שאיך שהדברים האלו יהיו דברים קטנים לכל הזוועות שהיו אחר כך. אבל אז כולם הזדעזעו, איך זה יכול להיות, זאת אומרת, איזשהו פשע נגד האנושות להחריב איזשהו אוצר של המין האנושי, שני הבודות האלו. נכון? אתם זוכרים את זה? כן. אז סוף סוף אני מעביר שיעור לאנשים בני גילי, אז שנינו זה, אז אנחנו זוכרים. אז ואז אני חשבתי מחשבה לא כל כך נוחה. זה לא מה שכתוב שצריך לעשות בתורה? הם לא מקיימים את מה שכתוב בתורה, את מזבחותיהם תיתוצון ואת אשריהם תגדעון ולא תחיה כל נשמה ושצריך להחריב את עובדי עבודה זרה? זה בארץ ישראל. מה? זה בארץ ישראל. בסדר, אז בשבילם בארץ ישראל זה אפגניסטן. זה, אבל זה... אבל בשבילנו להחריב צריך בארץ ישראל. מי אמר שזה בחוץ לארץ צריך בארץ? לא, אבל זה תירוצים כאלו. אז שאלה, רק שנייה, זה שאלה, זה שאלה ערכית. It's a question of value, כן? זה שאלה ערכית. איך אני מסתכל על מה שהם עושים, אם זה בעצם מה שהמורשת שלי אומרת לי, כך שאני גם כן צריך להתנהג. אז אולי אני עכשיו יהודי פושר, לא כל כך מאמין, אבל הם המאמינים בני מאמינים, צריך ללמוד מהם ולהתחזק מהם, כן? ללמוד מהטליבן, כי הם לא מפחדים ממה יאמרו הגויים, כן? ואנחנו היהודים, אנחנו מפחדים, כן? נהיינו חלשים, פרווים כאלו, נוצרים טובים, כן? אז ומפחדים, כן? אז זה מה התשובה לשאלה הזו? ואז התחלתי לחשוב, נגיד, יש לנו מצוות כמו מחיית עמלק, כן? אוקיי, אז איך אנחנו מתרצים לעצמנו מחיית עמלק? שהם היו רעים מאוד, כן? יש צריך מודעות להילחם ברוע, כן? זה בעצם המסר של עמלק. אי אפשר להתפשר כאשר אתה נלחם ברוע, אוקיי? ויש הרבה רוע בעולם, צריך לא להתפשר. אז אני חשבתי, אז כמה רעים היו עמלק? נגיד שהם רעים כמו הנאצים? נגיד, כן? לא יוכל, לא, יותר גרוע לא יכול להיות, נכון? ההורים שלי, שני ההורים שלי היו ניצולי שואה, כן? אז אם היית שואל את האבא שלי, שאיבד את כל המשפחה, אני זוכר כשהיה האסון בצ'רנוביל, אתם זוכרים? בשנות ה-80? כן? אז אבא שלי, עליו השלום, אמר, איך זה דבר כזה קרה? לא מגיע, אפילו לגרמנים לא מגיע דבר כזה. כך הוא אמר, זה אפילו צם דאץ' קינטוס נשט, כן? אז אפילו, זאת אומרת, אם היה לי פצצת אטום, כן? הייתי משמיד את כל גרמניה היום על מה שהיה? לא. זאת אומרת, זה לא בגלל שאני סולח למי שעשה, אבל אנחנו חיים בעולם אחר, זה לא אומר שזה לא יכול לקרות, שוב, אני לא ממעט בסכנות של אנטישמיות ושל גזענות היום, אבל גם אם אתה אומר שעמלק זה כמו הנאצים, זה עדיין לא מסביר מספיק, כן? את ההלכה שלא, שצריכים להשמיד את כולם, גם תינוק, בן יומו, כן? יש כל מיני הלכות שאפשר לומר שהן בעייתיות, כן? אז מה עונים, כן? שזה לא נוהג בזמן הזה, כן? שהנסיבות השתנו, זה לא נוהג בזמן הזה. זאת אומרת, בעצם מה ש... סליחה, מה, איך קוראים לך? רנה. כן, אז בעצם הכיוון שאתה הלכת בו, שהמצווה של להשמיד עבודה זרה, זה רק בארץ ישראל, כן? אז זה לא נוהג בזמן הזה, או במקום הזה.
או עמלק גם כן. הרמב״ם אומר שזה לא נוהג בזמן הזה, כי כבר עבד זכרם. אנחנו לא יודעים מי זה עמלק, אז זה לא נוהג בזמן הזה. כן? אז כאשר אתה מסתכל על המון הלכות, והדרך היחידה שאתה מתמודד עם ההלכות האלו, זה שזה לא נוהג בזמן הזה, אז למען האמת אנחנו צריכים להיות כנים עם עצמנו, וזה לקח לי זמן לחשוב על זה ביני לבין עצמי, מה זה אומר אם 80% מן התורה זה לא נוהג בזמן הזה? זאת אומרת, גם עונשי מוות של בית דין הם לא נוהגים בזמן הזה. היינו היום בעד זה שנחייב סקילה למחלל שבת, כן? או סקילה למישהו הומוסקסואל, אם הוא גבר. אנחנו, גם אם אנחנו נגד, לא ניכנס לכל הסיפורים האלו, הם ניסויים, הם נושאים קשים, כן? אבל ודאי שלא היינו אומרים שצריך להרוג אותם. כן? אז השאלה היא, אז זה לא נוהג בזמן הזה, אז בית דין כבר לא עושה את זה, אוקיי. אבל מה זה אומר, כן? שזה לא נוהג בזמן הזה, כן? אז אני חושב שצריכים לחשוב מחדש, מה קורה, זאת אומרת, מה מקור הבעיה כאן? מקור הבעיה זה, יש לי הלכה איך שאני מבין אותה, כן? ויש לי את האינטואיציות המוסריות שלי, שהם, נגיד, אני גדלתי בעולם המערבי במאה ה-20 ומאה ה-21, לא גדלתי, כבר הייתי מבוגר במאה ה-21, אבל אני בא מתוך סיביליזציה מסוימת, שרואה דבר חיובי בזכויות אדם, בכבוד אדם, בדמוקרטיה, שזה לא סתם מן השפה לבחוץ שאני אומר שצריך להיות דמוקרטיה. אני מאמין שהעם צריך להחליט איך שולטים עליו. כן? זה דבר מאוד בסיסי של כבוד האדם, שהתפיסה הזאת התפתחה כבר זה התחיל מהמודרנה של במאה ה-16. כן? כל התפיסה של היום, של כבוד האדם ודמוקרטיה וזכויות וכל זה. אז אני בא כפרי של כל התהליך הזה, כן? וזה מה שמאפיין ומגדיר בשבילי את התפיסות שלי, כן? וזה מצד אחד, כן? ואני דבק בזה, ואני לא מתבייש בזה. ומצד שני, אני מחויב לגמרי למסורת שלי ולהלכה, ואני מאמין שהמקור של ההלכה והמקור של המסורת שלי, איך שאני חי אותה, יש איזה מקור אלוהי, כן? ושהחברה שלי צריכה לחיות לפי זה. אז יש לי בעיה, נכון? יש לי בעיה. ואני חושב שאם מטשטשים את הבעיה הזאת, על ידי תירוצים להגיד שעמלק הם ממש רעים. אתה לא יודע כמה רעים הם היו. אם היית פוגש אותם, היית מסכים, כן? או שזה היה עבודה זרה מסוג אחר, ועבודה זרה היום זה משהו אחר וזה לא עבודה זרה. זאת אומרת, כל הסיפורים האלו, זה בעצם לא להתמודד עם הבעיה. וברגע שלא, קודם כל אני רוצה, אני אשתף איתכם איך אני מתמודד עם הבעיה, כן? אבל קודם כל, שתהיה התמודדות, כן? כי על ידי זה שאתה שם מתחת לשטיח, אתה לא עושה טובה לאף אחד, הילדים שלך מרגישים בזה, כן? וזה לא מספק, מבחינה דתית יישאר לך כאילו מקום שאתה מפחד לנגוע בו, שיהיה דברים שאסור לדבר עליהם, כי אתה מפחד, כן? וזה לא בריא, זה לא בריא, כן? אז אני רוצה לראות איתכם תשובה של משה פיינשטיין. בנושא אחר לגמרי, זו תשובה קצת מצחיקה אפילו, כן? ואני רוצה לעמוד על הגישה שלו לשאלה, ואני חושב שיהיה פה מפתח לאיך להתמודד עם השאלה שמאוד מפריע לי, אוקיי? הוא נשאל שאלה כזאת, כן? היה בחור שלמד בקוילר, בעל תשובה, שיצא בחורה, הוא היה רווק, רצה להתחתן, יצא בחורה מאוד נחמדה, שהיא גם כן הייתה בעלת תשובה. זאת אומרת, הורים שלה לא היו שומרי תורה מצוות, והוא רצה להתחתן איתה, בעלת יראת שמיים והכל, אבל מה?
אז אם ההורים שלה לא היו דתיים, זאת אומרת שהיא בת נידה, זאת אומרת, אמא שלה לא הלכה למקווה, כן? אז היא הייתה בת נידה, והגמרא אומרת על בת נידה שאין איסור להתחתן עם בת נידה, כן? היא לא ממזרת, חס וחלילה, כן? אבל בת נידה יש לה מידות לא טובות, הן חוצפניות וכולי, אין לה מידות טובות, אז כדאי לא להתחתן איתה. זה מה שכתוב בגמרא. זה פגם, זה לא איסור, אבל זה פגם, ככה הגמרא אומרת. אז הבחור הזה רצה לדעת מר משה פיינשטיין, נכון שהיא בחורה נחמדה, אבל היא פגומה, אז מה אתה אומר, להתחתן איתה או לא להתחתן איתה, אוקיי? Okay? אז בואו נראה מה הוא השיב, אוקיי? Okay? אמרת שנשאלת מאחד שראה שידוך שהציעו לו בתולה צנועה, ויקרה יראת השם יתברך, ומדקדקת מאוד בדיני תורה, ובעלת מידות חשובות ואוהבת תורה ולומדיה. כן? פרים מיידל, כן? שהיא אוהבת, זאת אומרת, מה שהכי חשוב, שהיא מוכנה להתחתן איתו, כן? לא רק אוהבת תורה, גם לומדיה, כן? אז היא מוכנה להתחתן איתו עם אלמיידס. כן? אבל הוריה אינם שומרי תורה, שאם כן היא בת הנידה, וראוי להרחיק מהם. אם יש לו לחוש לזה בבתולה זו, להימנע מלנוסעה בשביל זה, אף שהיא צנועה ויקרה מידות טובות כדי לעד. אוקיי? זאת הייתה השאלה. כן? בואו נראה מה הוא אמר. והנכון, אני לא תיבדתי את כל התשובה, אבל עיקר דברים. מכל מקום, כשלא ידוע, תראו איך הוא מתייחס, כשלא ידוע, ודאי, יש לנו לסמוך שאינה בת הנידה, אלא אישה שנולדה בהתר. הוא אומר, איך אתה יודע שהיא בת נידה? כן? אולי לא בת נידה. למה? מה? הלכה לאגם. או אפילו, פה צריכים להיכנס קצת לדיני מקוואות, גם מים שאובים, לפי הרבה ראשונים זה רק מדרבנן. אז גם אמבטיה זה יכול להיות מקווה טהורה מדאורייתא. זה רק מדרבנן שזה לא טוב, כן? אז יש פה מחלוקת בין הרמב"ם והרייבט לגבי מים שאובים, אם זה מדאורייתא או מדרבנן. אוקיי. אז הוא אומר, תשמע, אז למה אתה מחזיק אותה כבת נידה? כן? את רצית להגיד משהו? כן, אוקיי. שלכן הוא ודאי דבר המצוי שבשעה שכבר עברו ימי טומאתה, שהיה גליה כלפי שמיה, הוא מדבר על אמא שלה, שגלוי לפני שמיים, זאת אומרת, הקדוש הוא ידע שהיא כבר הפסיקה להיות נידה, רחצה בים ובאגמים, כמו שאתה אמרת, כשראינו את האגמים פה, אז כל יום אתה הולך, נכון? ובאגמים, לייקס, כן, מי שלא יודע מה זה אגם, לייקס, שאם... כן? שהם מעיינות ובנהרות ונטהרת ונטהרת. ואם אף הייתה לבושה איזה בגד, כן? אבל היא חייבת בבגד ים. לא, שלובש נשים כשרוצות במים ובנהרות, אין זה דבר חוצץ. ואז נתעברה מבעלה, נמצא שלא הייתה נידה בשעה ששימשה עם בעלה, ונתעברה עם בת זו. אוקיי? אז הוא אומר ככה, תשמע, אולי היא לא בת נידה. למה? אני אשלים לך מה הוא אומר כאן. כי ואולי, זה סביר להניח שהיא לא בת נידה. למה? כי הגמרא אומרת שבת נידה יש לה מידות רעות. אבל אתה אומר לי שיש לה מידות טובות. כן? אז כנראה שהיא לא בת נידה. ואיך זה יכול להיות? אז בטח אמא שלך הלכה לאגם. איי, בגד ים זה לא חוצץ. איי, טוב, מי שיודע קצת מלכות נידה, אז צריך הפסק טהרה, צריך ספירת זין נקיים, כן? הפסק טהרה, אז זה רק מדרבנן, כן? כי העניין של המידות רעות זה מעמד של דאורייתא. אז זה רק מדרבנן. והספירות, אז זה רק בשביל זווה, זה לא בשביל נידה. לא נעביר כל שיעור שלם על טהרת המשפחה. אבל אז הוא אומר כאן, אז היא בטח לא בת נידה, כן? אני אשאל אתכם, אם היה, בואו נעזוב את זה רגע, אם היה מסעדה פה בציריך, עם השגחה כזאת, כן? שהבשר, אני לא יודע מאיפה זה בא,
אבל מסתם, זה בשר כשר, כי מאיפה בא יבוא בשר טרף, לא אוכלים בשר טרף כל כך, והוא אומר שזה בשר כשר, וזה... לא הייתם אוכלים, אני חושב, ואני לא אוכל בהשגחה כזאת, כן? אז מה זה אומר? מה אתם חושבים? אני חושב שפה צריכים לקרוא, וזה נשמע מצחיק, אבל פה זה מעניין מאוד חשוב, כן? צריכים לקרוא בין השורות. מה אתם חושבים, רב משה פיינשטיין רצה להגיד לבחור הזה? מה הוא רצה להגיד שהוא לא יכל להגיד? להבדיל בין תפל לחשוב. כן. למה לא תשמע? אך תחוי סמכור. כן? זאת אומרת, אתם, היא בחורה נחמדה, יש לה מידות טובות, כן? היא יראת שמיים, היא מוכנה להתחתן איתך, כן? אחרי הסיפור הזה, אני לא יודע אם אני הייתי מתחורצל שהתחתן עם ביתי, אחרי שאלה כזאת, אני לא יודע מה קרה, אין פה פולו-אפ מה היה עם הזוג הזה, כן? זה סתם מעניין. אבל מה רב משה פיינשטיין התכוון לומר? תשמע, זו שאלה טיפשית, כן? כי בעצם ברגע שהוא אומר, ברגע שהגמרא אומרת שהיא פגומה עם מידות רעות, ויש לה מידות טובות, אז כנראה שהיא לא בת נידה. כן, מה זה אומר? עוד פעם, רב משה פיינשטיין היה לו אינטואיציה, כן? האינטואיציה שלו היה, אני חושב שזה ברור מתוך הדברים האלה, אני אביא לכם עוד דוגמה, ש... זה בסדר, כן? היום זה בסדר. אני לא יודע למה, אני יכול להסביר למה היום זה בסדר. כי להיות אז בת נידה, שזוג לפני 2000 שנה לא שומר דיני תרת המשפחה, זה משהו, כן? זה משהו בתוך המשפחה, כן? וזה יכול להשפיע על הילדים, אולי, כן? אבל זה משהו שהיה, זה לא אמירה מטאפיזית, כן? ככה זה בעולם, אם ילד נולד ככה אז הוא פגום. אז זה מה שהוא רוצה להגיד, אבל הבחור הזה לא יבין דבר כזה, כן? הוא לא יבין שרב משה פיינשטיין יגיד לו, טיפש, כן? אל תבלבל לי את המוח, יש לי שאלות יותר חשובות, כן? אז כך הוא עונה לו כדי שהוא יבין. מה עולה מכאן, כן? מה שעולה מכאן, שבעצם אנחנו אולי רגילים לחשוב, כן? שיש איזושהי אמת הלכתית, כן? שאנחנו... תמיד משתדלים, הפוסקים, תמיד משתדלים להגיע לאמת הזאת, כן? יכול להיות שיהיו שני אנשים שיבינו אחרת ויגיעו למקומות שונים, אבל כולם מכוונים לאותו מקום. זאת אומרת, יש איזושהי מטרה, כן? ואני מנסה לכוון למטרה, כן? ואני זורק את החץ. ואני מקווה שאני אפגע במטרה, כן? זאת הדרך, כן? מה שמסתבר מכאן, כן? שזה קצת הפוך. שאני יורה את החץ, ואני אחר כך מסמן את המטרה. זאת אומרת, שהוא כבר יודע לאן הוא רוצה להגיע. הוא יודע שהוא רוצה להגיד לבחור הזה, זו שאלה טיפשית, אתה ודאי יכול לחתן איתה, כן? אבל הוא צריך, וזה יריית החץ. אחר כך הוא יסביר למה, בדרך שהבחור הזה יוכל להבין. אז זה כבר אומר, יש פה אינטואיציה שלו, ויש לו מקורות, אז הוא יכול לפרש את המקורות לפי האינטואיציה שלו, כן? עכשיו, זה לא עניין טריוויאלי, אינטואיציה שלו, משה פיינשטיין, זה דבר שהוא כבד משקל, יש לו הרבה משקל לאינטואיציה שלו, כי אינטואיציה שלו נובעת מחיים שלמים של עיסוק ומסירות נפש בתורה, אבל זה מוליד אינטואיציה, כן? יש תגובה ראשונית. אחר כך הוא מסביר לעצמו מה התגובה הזאת, כן? אני אתן לכם עוד דוגמה, מתחום אחר לגמרי, כן? אז דיברתי עם בני עקיבא על המקרה הזה. שאלו את הרב הרצוג, מיד אחרי קום המדינה, הרב הרצוג היה הרב הראשי הראשון של מדינת ישראל. הוא כתב סדרה של ספרים שכתוב, שנקראו התחוקה בישראל, Constitutional Law in Israel, כן? התחוקה בישראל. זה מפרש שבזמן קום המדינה, היהודים הציונים הדתיים חיפשו דרך שהמדינה תהיה לפי ההלכה. כן? לא חשוב שהציונים החילונים לא שאלו אותם, זה קצת עצוב, לא שאלו אותם, אבל הם חיפשו איך לעשות את המדינה לפי ההלכה. כן? אז שאלו את הרב הרצוג, אז זה כל הסיפור של הרב הרצוג,
בספרים שלו, איך דיני ירושה לפי ההלכה, ובין היתר שאלו אותו על זכויות האדם. זאת אומרת, ידוע, לפי ההלכה, אין חופש פולחן, אין חופש דת. כן? בזמן דוד ושלמה לא היה חופש דת. טוב, אצל שלמה היה, וזה היה בעיה לפי הנביא. כן, אבל נגיד, כן? אידיאלי, כן? לא היה חופש דת, ולא צריך להיות חופש דת, כן? ודאי שמי שהוא לא מקרב אחיך, הוא לא יכול שיהיה לו איזשהו סמכות, כן? הוא לא יכול להיות שופט, הוא לא יכול להיות חבר כנסת, הוא לא יכול לבחור, הוא לא חלק מה-body politic, כן? הוא לא חלק מהגוף של המדינה, מי שהוא לא יהודי, במדינה יהודית והלכתית. אז איך ניתן, עכשיו יש לנו מדינה, איך יהיה חופש דת? האם הערבים יכולים, לדעתך, הערבים יכולים לבחור לכנסת ולהיבחר, כן? ולהיות עכשיו, עד עכשיו היה ממשלה שהיה חבר ממשלה, וזה לא פעם ראשונה, שהיה חבר ממשלה ערבי, כן? שזה ממש אחריות וסמכות. איך זה יכול להיות לפי ההלכה, כן? אז הוא ענה ככה. אתם תגידו לי מה אתם חושבים על התשובה שלו, כן? הוא אמר, הלא, השורה הראשונה, כן? יסוד המדינה מעצמו הוא מעין שותפות. הרי, מה זאת אומרת זה מעין שותפות? זה לא סוברניות רגילה, כן? זה לא סוברניות. זאת אומרת, סוברניות זה... מדינת שוויץ מחליטה על עצמה, נכון? יש, אף אחד לא אומר מבחוץ מהמדינה, אומר מי יהיה הנשיא, מי יהיה ראש הממשלה, באיזה חוקים לחוקק, כמה יעלה לעלות על הרכבת, זה צריכים להתערב בבחירה בינלאומית, כמה הרכבת עולה, אבל זה סיבה אחרת, אני סובר מזה עכשיו, זה מאוד יקר, כן? אבל לעולם אין מה להגיד, כן? השוויצרים מחליטים, זה סוברניות. אז הוא אומר, מדינת ישראל זה לא, היא לא סוברנית. זה מעין שותפות. כן? מה זה השותפות הזאת? הרי זה כאילו על ידי תיווך ידוע, באו גויים, על ידי איזשהו הסכם ומסע ומתן, כן? באו גויים, נניח אפילו עובדי אלילים, לידי הסכמה לתת לנו להקים ממשלה משותפת, שהמדינה שאנחנו מקימים זה בהסכמת האום, כן? אבל זה לא שהאום אמר, אתם סוברניים. האום אמר, אנחנו מקיימים את המדינה הזאת ביחד, בשותפות, כן? עכשיו, איך נראה השותפות? יש silent partner, כן? ויש שותף מבצע, נכון? אז הוא אומר, זה ככה זה פה. באופן שתהיה לנו עליונות ידועה, שאנחנו ננהל את העניינים. האום נותן לנו לנהל את העניינים בפיסת האדמה הזאת, בפלסטינה, כן? וששם המדינה ייקרא על שמנו, ואם אנחנו רוצים לקרוא את המדינה הזאת, ציון, או יהודה, או ישראל, זה בסדר. השותפים שלנו מסכימים, כן? כלום, אז הוא אומר על המדינה הזאת, כלום הייתה על מדינה הזאת תורת מלכות ישראל, באותה המידה של מלכות ישראל בימי דוד ושלמה של מלכות ישראל, במובן של המלכות שהייתה עומדת להיווסד בכניסת ישראל לארץ כנען, זה המלכות של ימי התנ"ך, כן? שהיא התמונה המרחפת בכל הרקע של תורת משה, כן? כשמדברים על מדינה בזמן התנ"ך, זה המדינה של ההלכה שאף אחד לא עוצר בעד מי שסוברני לעשות את מה שהוא מבין, כן? הרי זה עניין אחר. בעצם זו שותפות של עם ישראל ועם נוכרי בתנאים כאלה. אז הוא אומר שבעצם מה התשובה שלו? מה הוא אומר? ופה אני גם כן מציע לקרוא בין השאלות, כן? מה הוא אומר קודם כל? הוא אומר, איך זה יכול להיות שניתן חופש דת? איך יכול להיות שיהיה פה דמוקרטיה? איך יכול להיות שיהיו זכויות אדם, שיהיה זכויות מיעוטים, שגם המיעוטים יכולים לבחור ולהיבחר, כן? איך זה יכול להיות? אני אגיד לכם איך זה יכול להיות.
כי אנחנו לא יכולים ליישם את ההלכה. היינו רוצים ליישם את ההלכה, אבל אנחנו לא יכולים. למה? כי אנחנו לא סוברניים. כן? זה לא כמו שוויץ ולא כמו ארצות הברית. אנחנו לא מחליטים בעצמנו, אנחנו עם שותפות עם אומות העולם. נכון שאנחנו לא מרגישים את זה כי הם נחמדים. הם נותנים לנו לנהל את העסק, אבל לפי כללים שאנחנו הסכמנו, וזה תנאי השותפות שלנו. והם נותנים לנו, בסדר, תגידו שמדינת ישראל לא זר, שיהיה מדינת ישראל, כן? אבל אנחנו לא סוברנים. זו התשובה שלו. כן? תשובה מיהודי ציוני דתי. מה אתם חושבים על התשובה הזאת? מה? מה אתם חושבים על זה? בן גביר לא היה מסכים. נכון שבן גביר לא... כי בן גביר היה רוצה לשולל את זכות ה... בסדר, הוא היה רוצה... בסדר. אני לא חוזר, אני לא הולך למקומות האלו, אבל לא רק הוא לא היה מסכים, כן? אני חושב שגם אתה לא היה מסכים, כן? ואתה לא בן גביר, אני חושב, אני לא יודע, כן? אבל מה זה אומר? אני חושב שזה היה תשובה בשביל להתחיל את הדרך. היום הוא היה אומר משהו אחר אולי. אני חושב שגם, כן? המדינה מחליטה לעצמה היום. כן, גם אז. כן? אני חושב לא רק, תראה, זה תמיד מאוד מסוכן להגיד, אם הוא היה חי היום, הוא היה אומר משהו אחר, כי אי אפשר לדעת, כן? אבל אני חושב שגם אז הוא התכוון למשהו אחר. אני עוד רוצה להסתכן. אני חושב שגם כשהוא כתב את זה, הוא לא חשב שזה העניין. כן? אני אגיד לכם למה, כן? רגע, למי הוא חשב שהוא כותב את זה בעצם? הוא כתב את זה ליהודים דתיים שרוצים ליישב מדינה, מציאות של מדינה מודרנית, דמוקרטית, למדינה שתתנהל לפי ההלכה. זה מה שהוא רצה. הוא אמר להם, אין לנו את היכולת ליישם את ההלכה בדברים האלה. זה בעצם התשובה שלו. למה אין לנו את היכולת? כי אין לנו את ה... גם מבחינה חוקית, אין לנו סוברניות. כי זה משהו חדש. זה שותפות בין אומות העולם, האום, כן? לעם היהודי. כך הוא טעה. כן, זה מה? זה משונה. משונה. כן, אני גם חושב שזה משונה. אני מאמין שאתה רוצה להגיד שזה קונסטרוקט, אותו דבר אתם רואים למטרה. כן, בדיוק. שלכתחילה היה לו את הרעיון. אבל אני חושב ש... אני לא יודע איפה במראה הזו, אבל אומרים שאחד שנכנס לסדרי קרים, צריך שיהיה לו את היכולת עם 39 פעמים את השרץ להתיר. כן. זאת אומרת, ממתת שם, כן. נכון? זאת אומרת, מראים שם שמבחינה אינטלקטואלית אתה יכול לעשות הכל. השאלה היא מה המטרה. כן. זאת אומרת, הכלים האינטלקטואליים להסביר את זה לאנשים דתיים, למה זה הולך לפי ההלכה, זה בכלל לא בעיה לרב הרצוג. כן. הבעיה היא אצל האנשים האלה, איך הם מחברים את זה, כן. מה זה נותן להם את הכלים? נכון. ככה. בדיוק, זה בדיוק מה, ש... מה שאני חושב. אבל מי מוכן לקבל? מה? מי מוכן לקבל תירוץ כזה? לא, לא, זה בדיוק הטענה שלו. שהוא לא, זה לא תירוץ שהוא חושב. בעצם מה הוא עשה? בואו נעשות צעד אחורה. אני איתך לגמרי, כן? זאת אומרת, הוא בעצם הקריב, כן? בואו נחשוב על זה כתמונה כזאת. הוא הקריב את המדינה הריבונית על מזבח של דמוקרטיה ושוויון זכויות. כן? הוא היה מוכן להגיד, אפילו להגיד, לא חשוב, אני לא יודע מה הוא חושב, אני לא חושב שהוא חושב, כן? אבל נגניע. הוא היה מוכן להגיד שאין לנו מדינה ריבונית כדי שהוא יוכל להגיד שהמדינה הלא ריבונית הזאת תהיה דמוקרטית. כן? זה הוא היה מוכן להגיד. אבל למה הוא היה מוכן להגיד את זה? כי הרב הרצוג, מי שמכיר קצת את הסיפור של הרב הרצוג, הוא היה מודרני לחלוטין. הוא היה רב ראשי בדובלין לפני כן, היה לו דוקטורט בכימיה, כן? הוא היה אדם מעולם הגדול, כן? אדם תמיד חכם עצום, אדם מעולם הגדול, כן? אז הוא הבין שברור שמדינה מודרנית צריך להיות שוויון זכויות. הוא לא רצה שמדינת ישראל תהיה, לא יודע, צ'ילה. או ניקרגואה, כן? או רוסיה, כן? הוא רצה שהמדינה תהיה מדינה ד-
דמוקרטית, מודרנית, מבחינה חיובית. כן, הרבה מדברים מודרני, זה לא יפה, כן? אבל אנחנו חיים בתקופה הכי טובה שאי פעם שחיים באותו חול. איך אתה יודע? כן, מה? איך אתה יודע? רק כתב את זה רק בגלל שכל האלטרנטיבה היא גרועה יותר. מה? על דמוקרטיה. לא, האלטרנטיבה, לא. מה הטענה של האנשים שבאים אליו וזה זאת לא תהיה מדינה לפי הלכה? אז לא תהיה מדינה? אז אלטרנטיבה, כל אלטרנטיבה אחרת, יותר גרועה ממה שאנחנו יכולים לקבל. כן, אבל הוא גם לא אמר את זה. הוא היה יכול להגיד את זה. כל השאלה. זה בעצם כל אותה טענה. כן, מה רצית להגיד? לא, תן לי לסיים. פשוט אני חוזר לשאלה. איך אתה יודע שהוא בעצם רצה, אם הוא היה יכול לקבל מדינה לפי ההלכה, הוא היה רוצה או לא היה רוצה? ואם אתה טוען שהוא לא היה רוצה, אבל מה הבסיס של... כי אני חושב שהקריאה הזאת של המציאות, כל מדינה, אם אתה מתאר כך את מדינת ישראל, אז אין מדינה ריבונית גמורה. גם שוויץ לא יכולה לחוקק חוקים גזעניים ולהגיד שמוסלמים לא יכולים, מוסלמים שהם, נגיד, שהם אזרחים שוויצריים, לא יבחרו, כי אנחנו לא אוהבים שהם באו שהם מדברים שפה אחרת, כן? או שהם זורקים לכלוך על באלפיו, כן? אז הצביעו בזה שלא יהיה שאסור לבנות מנהרת לפני שלוש, ארבע. בסדר, אוקיי, אבל זה גבולי, זה גם כן בטח עשה חדשות, כן? אוקיי, זה עשה חדשות. אם היו אומרים שלא נשים מגן דוד, כי זה גם כן, זה לא היינו כל כך שמחים, נכון? אני לא שמח, כן, אז בסדר, אז גם בצרפת אסור ללכת עם ראול בחוף הים. אילו הלכות, אילו חוקים בעייתיים. אני לא רוצה להיכנס לכל חוק וחוק, אבל ברור שמדינה לא יכולה לעשות את כל מה שעולה על ליבה בתוך הגבולות שלה, נכון? אז הוא מכיר את המציאות. כשהאום הצביע שתקום מדינה יהודית בפלסטינה, כן? זה לתת להם סוברניות כמו כל מדינה אחרת, זה ברור, כן? הוא לא חשב אחרת, כי זה, איך הוא יכול לחשוב אחרת? כי זה לא היה נכון, כן? לכן אני טוען, כמו ש... איך אני יודע שמשה פיינשטיין לא חושב את מה שהוא אומר? כי זה ברור שהוא הגיע למסקנה, כן? ופה זה תירוץ, כן? להסביר את זה למי שיכול להבין, כן? אני חושב שזה הסבר סביר מאוד. כן? לדבר על משה פיינשטיין. זה גם הסבר סביר מאוד למה שהרב הרצוג כתב, כן? שהוא באמת לא חשב שמדינת ישראל היא לא סוברנית. היא סוברנית, אבל היא מודרנית, כן? וזה בעצם, יש פה יסוד שהוא כן חשב, שמדינה ישראל זה לא אותה מדינה של דוד ושלמה. זה הוא כן חשב. כן? זה לא אותה מדינה. ואם זה לא אותה מדינה, זה הופך לפי, זה הולך לפי כללים אחרים, כן? זה לא המקום להיכנס לאיך אפשר להצדיק דמוקרטיה ושהעם יבחר, וזה תלוי בדעת העם. יש מקורות גם כאלו, כן? אבל זה לא הנושא של השיעור הזה, כן? ממש, הנושא של השיעור הזה זה להראות מה קורה, או להדגים לכם, כן? מה קורה כאשר יש לי סתירה מאוד עמוקה בין ההלכה הפשוטה, שאם נלך לפי הכללים, אז גוי לא צריך, לא יהיה לו זכות בחירה, ולא יהיה לו יכולת להיבחר, ולא יהיו מסגדים, ולא יהיו כנסיות, ככה, שיהיו רק בתי כנסת, כן? וזה לא יכול להיות, כן? מה קורה כשזה מתנגש עם דבר מאוד בסיסי, שברור שאני רוצה לחיות בתוך מדינה, שיש חופש דת, ושגם מיעוטים יכולים לבחור ולהיבחר. אני לא מוכן לחיות במדינה אחרת, כן? אז מה קורה? אז עוד פעם, אז יש פה יריעה של החץ, שזה בא מכוח אינטואיטיבי, מתוך איזושהי תחושה אינטואיטיבית, כן? ואחר כך אני יכול, כמו שאתה אמרת, ממתת פנים טהור, ממתת פנים טמא. אבל זה לא אומר שזה טריוויאלי, כן? זה לא חשוב, כי אפשר לפרש את זה. זה כבר לא חשוב מה אומרים, כי אפשר לפרש ככה ואפשר לפרש ככה. לא, זה חשוב איך מפרשים, כן? אפשר לפרש ככה ואפשר לפרש ככה, אבל זה חשוב איך בוחרים לפרש, כן? וזה מה שאנחנו רואים כאן, כן?
עכשיו, השאלה היא, אני רוצה עכשיו לקחת את זה צעד אחד יותר קדימה. כן? על איזה... יש... בסדר? אתם איתי? כן, אוקיי. לא צריך להסכים, אבל שומעים. כן, זה מספיק. כן. מהיכן אפשר לטעון שאם המקורות אומרים דבר אחד, פשט המקורות, כי ברור, כשפותחים פשט של מקורות, אז יש, אנחנו יודעים כאילו מה זה אומר בפשט, ואז הראש היהודי ממציא לנו פטנטים, אפשר תמיד לפרש אחרת, כן? אבל ברור שפשט הוא פשט מסוים, כן? אז מה נותן לי את הזכות, וגם את ביטחון העצמי, זה גם לקחת את הזכות, כן? לפרש ולהוציא מזה משהו אחר. זאת אומרת, מה נותן לי את הזכות לראות את החץ לפני שאני מסמן את המטרה? איך אני יכול לעשות דבר כזה? מהיכן זה בא? כן? אני טוען שזה קיים, אבל מהיכן זה בא? מה ההצדקה לדבר הזה? כן? אז אני רוצה להראות לכם את זה גם בספר בראשית, כן? שזה האמירה בעצם של אברהם. כשאברהם אומר לקדוש ברוך הוא, כן, זה פסוק כאן, חלילה לך מעשות כדבר הזה להמית צדיק עם רשע, והיה כצדיק כרשע. זה כשאברהם מתווכח מקדוש ברוך הוא לגבי סדום. כן? חלילה לך, השופט כל הארץ לא יעשה משפט. כן? איזה סוג אמירה הזאת? השופט כל הארץ לא יעשה משפט. אז מאיזה... מי מחליט מה זה משפט? קדוש ברוך הוא, לכאורה, מחליט מה זה משפט. אז איך אברהם יכול לומר, השופט כל הארץ לא יעשה משפט? קדוש ברוך הוא יכול להגיד לו, לזרוק אותו דרך כל המדרגות. אתה לא יודע מה זה משפט. מה שאני אומר, זה משפט. כן? לא, אבל זה לא מה שקורה. כן? יש כנראה איזשהו מושג בתוך הלב של אברהם אבינו. איך משפט צריכה להיראות? שהמקור של הדבר הזה, זה לא מלימוד תורה שלו. כן? זה לא שהקדוש ברוך הוא אומר לו שזה משפט. הוא מבין בעצמו שזה משפט להמית צדיק כרשע, להמית צדיק ורשע ביחד, כן? מה שנקרא collateral damage באנגלית. כן? להמית גם את הצדיק שהוא חף מפשע, זה לא משפט. איך אברהם יודע את זה? הוא יודע את זה, כן? ולא רק שהוא יודע את זה, הוא חושב שהמושג הזה, כן? הקדוש ברוך הוא כפוף לתפיסה שלו, כן? זה לא רק שיש לו תפיסה של משפט, אלא תפיסה של משפט שלי, אברהם אומר, אתה, קדוש ברוך הוא, כפוף לתפיסה שלי. זה הפשט של הפסוק, נכון? כן? השופט כל הארץ לא יעשה משפט, כן? שהמושג של הקדוש ברוך הוא חייב, כן, להתנהג לפי כלל בסיסי ביותר של משפט, כן? אפשר להתווכח המון מה זה משפט, כן? ויש המון מקרים שאפשר להתווכח איך זה צודק, צודק ככה או צודק ככה, אבל די ברור אצל אברהם אבינו, להמית צדיק עם רשע, זה לא משפט. לא יודע מה זה כן משפט. אבל ודאי שזה לא משפט, כן? זה בסיסי ביותר, כן? אז הקדוש ברוך הוא כאילו כפוף לזה. היכן אברהם, מהיכן הוא יודע את זה? ואיך הוא יכול לטעון דבר כזה נגד הקדוש ברוך הוא? והקדוש ברוך הוא לא אומר לו, כמו שהוא אומר לאיוב, זה מאוד מעניין, ואתה לא יודע, כן? הקדוש ברוך הוא לא אומר לו, אתה לא יודע. הוא נכנס איתו למסע ומתן, כן? בסדר, הבסיס זה הוא מוכן להיכנס למסע ומתן. אז פה יש לנו משפט אחד, זה דווקא מתיאולוג נוצרי, שזה גם כן מתקשר להרבה מקורות חסידיות. זה מאלווין פלטינגר, הוא עדיין חי, הוא באוניברסיטת נוטר דיים בארצות הברית. אז הוא אומר ככה, הוא כתב ספר Warranted Christian Beliefs, זאת אומרת, לתת איזושהי הצדקה, איך אפשר להיות נוצרי מאמין, וגם לא לעזוב את ההיגיון, כן?
האמת, שזה זה, זה יכול להיות לא, לא הגיוני להיות נוצרי. כן, זאת הטיעון שלו בספר. אז הוא אומר ככה, human beings created in the image of God were created both with appropriate affections and with knowledge of God, of his greatness and glory. זאת אומרת, יש פה יסוד של צלם אלוקים. עכשיו, בדרך כלל, כשאנחנו מדברים על צלם אלוקים, אנחנו יותר מדברים על... החדוש ברוך הוא יש לו כוח יצירה, כוח בחירה, כן? הוא ער לעצמו, self-conscious, כן? ואז אז האדם, שהוא נברא בצלם אלוקים, גם כן יש לו כוח יצירה וכוח של מודעות עצמית וכוח בחירה, כן? זה הכל, אני מסכים עם זה, כן? אבל הוא לוקח את המושג צלם אלוקים הרבה מעבר לעניין הזה. הוא אומר שזה יסוד, יסוד אפיסטמולוגי. מה זאת אומרת? זה יסוד שהואיל ואני נברא בצלם אלוקים, ואני יכול להכיר את עצמי, דרך זה שאני מכיר את עצמי, אני גם כן יכול להכיר את האלוהים בעצמו. זאת אומרת, יש יסוד של איך אדם יכול להכיר את האלוקים. כן? הואיל והוא נברא בצלם אלוקים, הוא יכול להכיר את האלוהים. כן? בדרך, ברגע שהוא מכיר, הוא, האדם נברא בתוך ה-DNA שלו, זה הטיעון, בתוך ה-DNA הקוגניטיבי שלו, הוא נברא בצורה כזאת שיכול לתפוס את האלוהים. כן? כי אחרת, למה אתה מגיע? האלוהים הוא אינסוף שונה מן האדם. כן? אז כל אנתרופומורפיזם, כל דמיון בין אלוהים לאדם, זה בעצם עבודה זרה. אז בסופו של דבר, אתה לא יכול להגיד שום דבר על אלוהים, כן? וזה קרוב מאוד לתפיסת הרמב"ם, כן? אוקיי, שזה מה שנקרא ויה נגטיבה, כן? הדרך השלילית, כן? מה שנקרא תיאולוגיה שלילית, כן? אבל הוא לא אומר את זה, כן? הוא אומר שלא, האדם יש בו משהו, כמו שיש לי חוש למוזיקה, כן? יש לי חוש לאלוהים. למה יש לי? חוש למוזיקה, למה יש לי? לא יודע איך זה התפתח לפי דרווין שיש לאדם חוש למוזיקה. אבל יש לו חוש למוזיקה, זה ב-DNA שלו. אז יש גם כן משהו אחר ב-DNA של האדם. יש לו חוש לאלוהים, הוא יכול להבין משהו מהאלוהים. וזה טבוע באדם, וזה פשר, המשמעות של האדם נברא בצלם אלוקים. אוקיי? אז זה כבר יכול להיות יסוד. כן, כן, שהאדם נברא בצלם אלוקים, זה לא רק שאלוקים יש כוח ולאדם יש כוח, שזה גם נכון, ויש פה משהו יותר עמוק, שיש משהו אלוקי בתוך האדם, כך שהאדם יכול להכיר את האלוהים, כי הוא יכול להכיר את עצמו, אוקיי? כי אדם, כי אם יש משהו שהוא מעבר לכל חוויה, אז הוא לא יכול לדעת על זה שום דבר. אי אפשר לדעת שיש לנו משהו, אלוהים הוא מעל מעבר לכל חוש וכו' וכו', ואז להגיד משהו. כן? זה לא יכול להיות. זה רק מפני שאדם נברא בצלם אלוקים, אז הוא יכול לטעון משהו. כן? אז זה מה שהוא אומר. אבל זה לא רק התיאולוג הנוצרי. יש פה... אני עכשיו רוצה לעבור למקורות שלנו. כן? כן. האם אפשר לענות על השאלה שלך בקשר לאברהם, שהוא תורך, כן, בצורה אחרת שזה אחד היסודות, ואני אהיה את זה בגלל שזה יסוד בספר של יסודי התורה של שדל, שיסוד השני זה שיש שכר ועונש. כן. שהעולם בנוי חמלה על שכר ועונש, והשלישי זה בחירת עם ישראל. כן, כן, אוקיי. אז אם יש שכר ועונש, זה ברור שאפשר להעמיד צדיק עם רשע. אוקיי, אבל איך אתה יודע, שזה... אז למה זה לא בסדר? מה זאת אומרת למה זה לא בסדר? שהצדיק לא יקבל השכר והרשע. זה יסוד. למה זה יסוד? זה אקסיומטי. מאיפה התודעה? מאיפה התודעה הזאת, האקסיומטיות הזאת? כי הוא מרגיש את זה בפנים שזה ככה, נכון? כי אקסיום זה... פה זה רוצה. אז זה בעצם השאלה, מה שאני שואל. אז מאיפה הוא יודע את זה? הוא יודע את זה כי הוא יודע את זה, זה בקשקש שלו. היסוד הזה, זה בקשקש שלו. אבל למה צריך להגיד שזה בגלל שהוא בצלם אלוקים?
כי צריך לתת, אני אגיד לך למה, מה אני מביח בזה? אפשר לומר שזה בקיסקי שלו וזהו. אז תראה, אדם יכול לטעון, אדם יכול לטעון, לא חשוב מה שאתה חושב, לא חשוב מה שאתה מרגיש. נכון, אתה מרגיש ככה. קדוש ברוך הוא יכול לומר לו, יפה מאוד אתה מרגיש ככה. אז, אבל, אז מה? כן? אז צריך לתת איזשהו גרביטס, כן? איזשהו משקל לתחושה הזאת. אני מסכים, זאת אומרת, זה נגמר עם תחושה, כן? של fairness, כן? שזה מאוד בסיסי, כן? ואפשר לתרגם את הפיירנס הזה לשכר ועונש, לא חשוב עכשיו איך מנסחים את זה. כן? איזה יסוד מנסחים את זה, אבל זה ביסודו של דבר פיירנס, כן? אז למה לתת איזה משקל? קודש חור אומר לו, יפה מאוד, אתה חושב על פיירנס, אבל אין משהו אחר, כן? זה האלים היוונים, כן? הם, יש להם המון כוח, אין להם מוסריות. תגיד פיירנס, ואני, מי אומר פיירנס? זה שאלה של כוח, לא שאלה של צדק, כן? אז נגיד שאנחנו נהיה עבדים לאיזשהו אל דיוניסי או פולוני, כן? ונלך לפי מי שיש לו יותר כוח. לא, זה לא לפי כוח, יש פה צדק, כן? אז מאיפה זה בא? אז הקדוש ברוך הוא לא יכול להגיד לי, לא, אז לא, אבל אני נבראתי בצלם שלך, אז אני יודע משהו. אז אתה לא יכול, ביידיש אומרים, מחוות מדהנת. אתה לא יכול לעשות לי ככה. כן? שמה שאני חושב ומה שאני מרגיש זה שום דבר. אני נבראתי בצלם אלוקים. כן? זה היסוד. לכן אני חושב שצריכים להכניס כאן. זה מה שמרוויחים. בואו נגיד ככה. אוקיי? אז אני רוצה... דרך ארץ קדמה לתורה. אוקיי, אפשר לפרש את זה ככה, בהחלט. בהחלט? נכון. יש המון מאמרי חז"ל שאפשר להכניס לזה. אחרי שמבינים את היסוד הזה, פתאום הרבה דברים נכנסים לזה. כן? אני רוצה לראות איתכם כמה מקורות, כמה שאפשר, מקורות מאוד מאוד מעניינות, כן? המקור הראשון, זה בצד השני, זה השלה, ספר שני הלכות הברית, רבי ישעיה הורוביץ של המאה ה-16, אתם מכירים? זה הספר, זה השלו הקודש, כן? זה השלה, זה השלו הקודש, כן? אז הספר שלו היה במאה ה-16, מאה ה-17, הספר אצל היהודים במזרח אירופה. כן? כולם למדו את זה, זה תערובת של נגלה ונסתר וכבלה, כן? אז הוא כותב ככה בהקדמה שלו, כן? ונפרש, אם ירצה השם, בארוחה, עניין מבשרי יחזה אלוה. כן, זה פסוק מספר איוב, מבשרי יחזה אלוה. מה זאת אומרת? שמצלם ודמות אדם נודע ונתגלה מציאות השם. אוקיי, אז מבשרי יחזה אלוה זה דרך עצמי, אני מסתכל אפילו על הגוף שלי ומשם אני רואה את האלוהים. כן, עכשיו הוא יפרש. אם דבוק הוא למעלה, הוא מדמה לו יתברך ללך בדרכיו, נקרא שמו בעצם אדם. מלשון אדמה לעליון. זה מאוד מעניין. בדרך כלל, מה זה? זה לא כתוב בתורה. כן? כתוב, למה אדם נקרא אדם? כי הוא מן האדמה. כן? זאת אומרת, לא, יש משמעות אחרת לאדם. אדם זה אדמה. כן? To be similar to, כן? שאדם, שאדם הוא דומה לעליון, כן? אדמה לעליון. זאת אומרת, אם הוא מתנהג כצלם אלוקים, אז הוא דומה לאלוקים. זה אדם, אדם, אדמה לעליון, כן? ועל כיסא דמות אדם. זה מיסא, זה לא מהברית החדשה, כן? זה מיסא ביחזקאל, כן? שעל כיסא דמות אדם, שחזקאל היה לו מראה אלוהי, הוא ראה אדם יושב שם. ואם הוא מפריד את עצמו מהדבקות, אז נקרא אדם על שם האדמה אשר לוקח ממנה. אז זה בחירת האדם. אתה יכול לבחור.
אתה רוצה להיות אדם שדומה לעליון, אתה רוצה להיות אדם שמן האדמה שלוקחת. זה האדם. מה שקרה דובל אנטנדרה. כן? יש משהו, תרתי משמע. כן? עכשיו, ואפר הוא ולאפר ישוב. אמנם שם אדם המורה על אדמה לעניון, זהו עיקר התכלית. הנה, meaning of life במשפט אחד. המשמעות של החיים הוא שאדם יעבוד, שהפירוש של אדם שלו זה אדמה לעליון, והפירוש לא יהיה שהוא אפר מן האדמה. כן? וזה מה שזה האדם צריך להיות, כל החיים שלו להיות דומה לעליון. כן? זה לממש את צלם האלוקים שבו. כן? עכשיו, על כן שם אדם בעצם, עכשיו הוא ישתמש בגימטריה. אני בעצם לא חסיד גדול של גימטריות, כן? אבל זה מאוד מעניין, וכדאי לדבר על זה רגע. שכן עולה במספר בשמו הגדול במילואו י' ה' ו' ה'. זאת אומרת, בגימטריה של י' ה' ו' ה', שזה שם הוויה, זה אדם. כמה זה י' ה' ו' ה' בגימטריה? מישהו יודע? 26. כמה זה אדם? 5. אז זה לא 26, כן? אז יש פה מושג, יש גימטריה מסוגים שונים, מה שנקרא במילוי אלפי. זאת אומרת, י' זה לא 10, י' זה י' ו' ד', כן? אז י' ו' ד' זה 20, ה' זה ה' א', אז זה 6. כאשר תעשו את החשבון בעצמכם, תאמינו לי, זה יוצא 45, כן? אז הוא אומר שהגימטריה של י' ק' ו' ק' במילואו זה אדם. אוקיי? אוקיי, מה זה אומר? צריך לומר משהו, כן? בואו נגיד, אין לנו הרבה זמן, יש לנו רבע שעה? אבל כדאי להתמקד על זה. מה? 10 דקות. ראיתם את הסרט אמדאוס? כן, נכון? טוב, יופי. כשדובר יותר צעירים, אף אחד לא ראה. אני מזכיר להם, בשנות ה-80 היה פעם סרט, אני לא רוצה לך, תראו את זה. אז שם, יש כמה מקרים שם, שהוא כותב, אתם זוכרים שהוא כותב את התווים עם דיו על הקלף, כן? ואתה שומע את המוזיקה. נכון? ואז סוליירי מוצא את זה, והוא רואה את זה, והוא מתעלף. אתם זוכרים את זה? זה, עדיין יש לי צממורת מהקטעים האלו, מהסרט. מה יש שם? זה בעצם דיו על קלף. ואיך מהדיו על הקלף זה הופך למוזיקה שיכול לגרום לבן אדם להתעלף. זה סך הכל אור של בהמה, ועם כמה, עם משהו אורגני שהוא שחור, כן? תחשבו על ספר תורה, זה העניין, כאן? ופתאום זה קם לתחייה. איך זה קורה? זה נס, כן? זאת אומרת, איך הקדוש הוא קיים בתוך העולם, כן? ויש פה ספר תורה, כן? ספר תורה מונח בארון. אבל מה זה הוליד? זה הוליד אותנו. זה הוליד את כל ההיסטוריה היהודית. זה הוליד את הסיביליזציה שלנו, לא רק שלנו, זה הוליד את כל העולם המערבי. כן? איך זה קרה? כן? יש פה תהליכים של פרשנות ותרגומים, שבן אדם נפגש עם מה שכתוב שם, הוא מפרש את זה לעצמו, זה מזיז אותו בפנים משהו, כן? הוא מתחיל לדבר על זה, מתחיל להתנהג לפי זה, איך שהוא מבין, בונה חברה סביב זה, וכמו שאומרים, and the rest is history, כן? Literally the rest is history, כן? אז זה מתחיל עם משהו כאילו inanimate, שאין בו חיות, וזה הפך להיות משהו שמזיז את כל העולם, כן? אז זה בעצם מה שנאמר כאן. איך הקדוש הוא מתגלה בתוך העולם, כן? י' ק' ו' ק', איך הוא מתגלה? הוא מתגלה באדם, כן? אבל י' ק' ו' ק', כשהוא בעצמו, הוא לא אדם. זה י' ק' ו' ק', זה מספר אחר, זה 26, וזה 45, זה שני דברים נפרדים. אבל, כאילו, אם מוסיפים מים ומערבבים, כן? בואו נוסיף מים ונערבב, ויצא, זאת אומרת, אם מרחיבים
ומה שיש בתוך י-K-ו-K זה יתגלה, כן? To break it down, to spell it out, literally, כן? אז יהיה אדם, כן? זאת אומרת, אדם, עכשיו אני אומר משהו יותר ממה שפלטינגר אמר. פלטינגר אמר שיש יסוד אלוקי בתוך האדם שיכול להבין את האלוהים. עכשיו זה משהו יותר מזה. כי אם משה פיינשטיין ורוב הרצוג משתמשים באינטואציה שלהם להביא לאיזושהי תוצאה, והם אומרים שזה תורה, זאת אומרת, מי מדבר כאן? אלוהים מדבר כאן. ברגע שאני יוצא, יש לי חידוש. ואני אומר את זה בתוך התורה, זה הפך להיות דברי אלוהים חיים. איך זה היה? זה מפני שגימטריה של י' ק' ו' ק' במילוי אלפין זה אדם. זאת אומרת שהאדם הוא ההתגלות של האלוהים. כן? ועל כיסא דמות אדם. עכשיו, צריכים להיזהר מאוד. זה רעיון מאוד מסוכן. כן? אבל אין רעיון אמיתי שהוא לא מסוכן. זה אני מדבר במאמר מוסגר, כן? הרעיונות הלא מסוכנים, יכול להיות שהם נכונים, אבל הם לא מעניינים, כן? אז בזה שזה מסוכן, זה דווקא אומר משהו. אבל ברור שלא כל מה שאדם חושב, זה פתאום דברי אלוהים חיים, שאדם יגיד שהוא אלוהים ויגיד את מה שהוא רוצה, כן? יש פה עניין של קהילה, של סיביליזציה, שזה לא בן אדם אחד, כן? אני אגיד לך עוד מקור קצר. תסתכלו רגע במחשבת חרוץ, אתם רואים באמצע, כן? זה של צדק הקום מלובלין, כן? שהוא חי בסוף מאה ה-19, הוא נפטר ב-1900, כן? אז הוא כתב ככה, וכן, כאן, וספרן של צדיקים שומרי תורת השם הוא הספר תורה. הספר של הצדיקים זה ספר תורה. דכתיבה ומנחה, שכתוב ומונחת, לכל הדורות לעשות את כל דברי התורה הזאת. כן, למה, בעצם מדבר על העניין הזה שהתורה כאילו מונחת בארון, אבל זה הצדיקים, זה העם שמקיים את התורה, זה התורה האמיתית, כן? כידוע, עכשיו תראו את התמונה שמצייר כאן. דשישים ריבו אותיות התורה נגד שישים ריבו נשמות בני ישראל, שהם עצמם אותיות התורה. זו אמירה ידועה מהזוהר, שיש שישים ריבו, 600,000, אותיות התורה. כן? כנגד 600,000 אלו שיצאו ממצרים. אז זה לא חשוב, הוא עצמו כותב, אין 600,000 אותיות בתורה, זה יותר קרוב ל-300,000. הוא ספר אותם, הוא אומר, זה 300,000. אבל זה לא בעיה, כי אפשר לחלק את האותיות, כי חצי שני זיינים וכו', זה לא משנה. כי זה באמת לא משנה, כן? מה הנקודה? הנקודה היא, אם אני אומר שכל אחד הוא אות בספר תורה, כן? מה זה אומר? כן? אז אני זוכר בישיבה, כשלמדתי, הסבירו את זה ככה. הסבר יפה, אבל לא נכון, כן? הסבירו ככה. כל אחד יכול למצוא לעצמו משהו בתורה שמעניין אותו. יש מישהו שאוהב ללמוד דיני נזיקין, יש מישהו שאוהב ללמוד דיני טומאה וטהרה, יש מישהו שאוהב תנ"ך, יש מישהו שאוהב זוהר, כל אחד יכול למצוא לעצמו את האות שלו בספר תורה, כן? זה יפה, אבל זה לא המשמעות שרב צדוק רואה כאן. אם רב צדוק אומר שכל אחד הוא אות בספר תורה, מה זה אות בספר תורה? אות בספר תורה זה חלק מההתגלות האלוהית בתוך העולם. כן? ואם אני עוד בספר תורה, אני חלק מהספר תורה, אני כלי, כמו עוד, אני כלי של התגלות של הקדוש ברוך הוא בעולם. כן? אבל יש 60 ריבו אותיות בתורה, לא אחד או שניים. זאת אומרת, זה כל אחד ביחד. כן? יש פה, אומרת, יש דברים שהם יותר מדי גדולים בשביל בן אדם אחד או אפילו דור אחד. כן? האלוקות זה משהו כל כך גדול וכל כך עמוק וכל כך, נגיד, בלתי אפשר לתפוס, שזה מאמץ של סיביליזציה לאורך אלפי שנים לגלות את הדבר הזה. אבל זה המשמעות שיש 60 ריבו אותיות התורה.
שהאדם הוא חלק מכלי של גילוי הקדוש ברוך הוא בעולם. אז ברגע שתופסים, וזה ה-י' כ' ו' כ' שהוא גמטריה של האדם. עכשיו, מה זה אומר לענייננו? זה אומר, קודם כל, בערבון מוגבל, כי זה לא רק בן אדם אחד, שהאדם יכול לסמוך על עצמו. יש בעיה, יש בעיה של גאווה, שאדם סומך על עצמו כשאסור לו לסמוך על עצמו. וזה, זו בעיה אחת, אבל יש בעיה אחרת שהיא לא פחות חמורה, שאדם לא מוכן לסמוך על עצמו כאשר הוא צריך לסמוך על עצמו. כאשר הוא יודע שמשהו לא נכון, הוא אומר, אבל מי אני להגיד שזה לא נכון? כן? שפה זה גם כן לא שאלה של... יש סוגים שונים, זה מסובך. כן? יש סוגים שונים של שאלות. כן? יש שאלות שהן קלות יחסית, שאדם בעצמו יכול להחליט לפי איך שהוא מבין. כן? מישהו יבוא וישאל אותי מה קורה כשכפית חלבית נופל לתוך סיר בשרי, אז אני אחשוב אם זה בן יומו או זה אינו בן יומו, ואני אגיד תוך כמה דקות מה אני חושב, כן? אז אבל מישהו יבוא אליי וישאל אותי שאלה לגבי אגונה, או לגבי ממזרות, או לגבי הפלות, שזה אלו שאלות של פיקוח נפש. אני לא החליט את זה בעצמי. אז יש שאלות, נגיד, אל תשאלו אותי, כן? ויש שאלות, זה בסדר, אתה שואל אותי, אבל אני לא אענה על זה לבד, כן? אני אתן לכם דוגמה שאני הייתי צריך לחיות בעצמי, כן? מה שמרים הזכירה, מרים לומדת אצלי מספר שנים, כן? אני קמתי בית מדרש לנשים וגברים ביחד, שנותנים הסמכה לרבנות לנשים וגברים ביחד. זה המקום היחידי בעולם אורתודוקסי, שזה גם נשים וגם גברים ביחד, שלומדים להסמכה, לומדים מיודעיה ודיני תרת משפחה והכל. עכשיו, אני הייתי מודע שזה צעד, נגיד, לא מסורתי, כן? לא צעד שהוא אסור, לא חשוב אסור, אבל זה ודאי נגד מה שהיה עד עכשיו, כן? השאלה איך אני עושה דבר כזה, כן? אז, והועיל ומסורת ואיך קהילו, וזה תלוי ביחס, לא רק בשאלה של איך מתייחסים לנשים, זו שאלה של יחס בין נשים לגברים, ובין גברים לנשים, ואיך משפחות בנויות, ואיך קהילות בנויות. זו שאלות כבדות משקל, ולא כל המשפחות שוות, כן? ולא כל הקהילות שוות, כן? אז איך אני עושה את זה? אז אני לא עושה את זה בעצמי. אז אני מדבר עם עוד אנשים, כן? אז אני אדבר עם מי שאני מכבד מאוד את דעתו, ואני שואל אותו, מה אתה חושב, זה מה שאני חושב. אז ברגע שיש קונסנזוס, זה לא שאומר שיש אנשים שלא חולקים עליי, הרבה חולקים על מה שאני עשיתי ומה שאחרים עושים, אני עכשיו כבר היום לא היחידי, כן? אז יש אנשים שחולקים על זה, וזה בסדר, כן? אבל ברגע שבניתי קונסנזוס בין אנשים שאני יודע שהם תלמידי חכמים, ואני מאוד מכבד אותם, גם את הלמדנות שלהם וגם את האינטואיציות שלהם, זה מספיק בשבילי, וזה judgment שלי, זה שאלה של שיקול הדעת שלי, שזה מספיק בשבילי לעשות את מה שאני חושב, ומה שאני משוכנע, שזה נכון. ואני לא חושב שהיה לי ברירה, כן? כי יכולתי לומר, כן, אני מאמין שזה נכון, אבל אני לא אעשה את שום דבר. אבל זה הטריד אותי הרבה זמן, כן? אז מי שיכול לחלוק עליי, וזה בסדר גמור. אבל זה דוגמה, כן? שאדם, ולמה אדם, למה רבו של פיינשטיין, לא נדבר על עצמי חס וחלילה. אז בואו נדבר, למה רבו של פיינשטיין יכול לסמוך על זה, על עצמו? למה רב הרצוג יכול לסמוך על עצמו, כן? כי רב הרצוג גדל במאה ה-20, בתוך העולם דמוקרטי, אדם משכיל, היה לו דוקטורט, היה אדם של העולם הגדול, אז היו לו אינטואיציות, כן? אז איך הוא שמח עליהם? למה הוא לא יכול להגיד? למה הוא לא אמר? תשמע, אבל הלכה כתוב ככה, אז מי אני? זה כאילו זה עמדה דתית להגיד מי אני, כן? אבל זה גם כן, לפעמים זה האמירה הנכונה, אבל לפעמים זה בריחה מאחריות,
כן? וזה האדם צריך להיות בינו לבין הקדוש ברוך הוא, כן? אבל היסוד כאן, שהאדם צריך לדעת שיש פעמים שהוא לא יכול לברוח מעצמו, ולסמוך על עצמו בתוך המסגרות וכולי, כן? בתוך המסגרות, בתוך הנסיבות, כי זה מסובך, כן? זה ביטוי לצלם אלוקים שבו, כן? והפרשנות שלו זה יהפוך להיות חלק מהתורה. וזה מה שזה אומר, שזה גילוי של הקדוש ברוך הוא, כן? זה ההצדקה. אז זה לא סתם, אז אם יש לי היום, נגיד, לא נחזור לשאלה של הטליבן, כן? זה לא שאני חושב שאני פחות דתי מהטליבן, ושהם יש להם את האומץ לעשות את מה שהם חושבים, כן? לא, אני חושב שזה לא בסדר. אני חושב שההתפתחות של העולם מאז, זה חלק מההתגלות האלוקית של האדם כשהוא מתפתח, לאורך זמן, עם המשקלים שהתגלו, שזה כך צריך לפרש, שצריך לפרש שזה היה אז וזה לא היום. וזה לא הופך אותי ליהודי רפורמי, זה הופך אותי ליהודי מאמין בהתגלות אלוקית בתוך האדם ובתוך העולם. כן, אני סיימתי. May I ask a question going English? Sure. So two questions. A, why do you call it intuition? That's the first question, because you can call it actually in a different way. And wouldn't you go that far that your shiur was about religious humanism and similar to HaKadosh Baruch Hu's sovereignty, which for sure is absolute, human being in this context has also absolute sovereignty. I'm not sure the second question. I'll answer the first question with a question. Oh, this is a Jewish tradition. I'll answer the question with a question, right? You have another term instead of intuition? I'm willing to hear. He is... he knows that he has the right to decide. And it's not, and what he decides for the right decision. So it's not the intuition, he takes the responsibility on himself to say, I have to decide. And that's what he's taking. So taking the responsibility, I think it's much more important than say, well, I have the intuition that I go the right way. I mean, it's just a weak expression, I have the intuition. No, it's... sometimes we must take the decision, and it is important that we take the responsibility. And it's not a matter of intuition. Okay, so I'm going to cut to the chase, right? You're being very Western and modern, where there's a denigration of intuition as opposed to intellect, right? And that whole orientation, I think, is misguided. I think that you don't say something is only intuition. There are senses that human beings have, which we call intuition. Maybe the word didn't resonate for people here the way it resonates for me. When somebody says, or Moshe Feinstein at Tshuva says, Libi Omer Li, right? They have this phrase, Libi Omer Li. In other words, there are conclusions. The question is, with what instruments do you actually grasp reality? Okay? Do you think that you actually grasp reality in the most accurate way with the intellect? Or is there something that there are other senses, maybe subliminal, right? Maybe just other senses, the way the Baal Shem Tov says, that just like there are physical senses, there are spiritual senses, right? There's when you say, Ani shomea, I hear, right? So I hear can physically mean I listen. Hold on one second. I'm trying to give you an answer, right? So I hear also means I understand, right? Or I see, right? There are different types, and you don't mean literally I see. So there are other senses which could be called intuition. I'm not going to quibble about the word, but it means that there are other cognitive mechanisms at work which grasp reality in a deeper way where the intellect is left wanting. What about awareness? Okay, because this is a mixture of both.
Where has they take the responsibility? It's a longer thing. I would send you to what Nietzsche said about Socrates, the artificial man. Right. The man of the intellect doesn't really grasp reality and never touches the really things that are important. I have a suggestion. There is the term inside out. In behavior, there is the theory that you can behave like safe techniques that will explain you how you should behave, and you will be successful with these techniques, or that you try to develop what is coming from the inside out, meaning that your behavior is kind of in line with your inner self, and so there's this thing through Stephen Covey, and he talks a lot about that, basically saying you can only really be if it's the inside-out approach, so it's basically in line with your whatever it is. So he expands a lot on that. Maybe this is a It's connected, but the religious claim would be that the inside is conditioned by God. Yes. Right. So it gives it more gravity than just saying be true to yourself. Because that self that you're being true to is your sense of God, which you have because you created yourself. Okay. Okay. No, Okay. כן, נכון. יש... רב סקס כתב הרי ספר ידוע... מי? רב סקס. כן. כתב ספר עבודות מלואה עצמאים. נען גוזן, כן. והרבה אנשים, אם הם סומכים על האינטואיציה שלהם, הם עושים רע. כן. אין מה לעשות. כן. אז איפה הצלם אלוקים? אז יש פה שני דברים. יש פה קודם כל, אנשים עושים דברים רעים כי הם סומכים על האינטואיציה שלהם. כן? זה מה שאתה אומר. ואנשים גם כן עושים דברים רעים כי הם מפרשים טקסטים. והם חושבים שזה לא אינטואיציה שלהם. כן? כי כתוב שתמחה את זכר המלאק, ואומרים שישמעאל היום זה המלאק. יש כל מיני דברים. כן? אז להגיד אינטואיציה מול פרשנות כאילו אובייקטיבית, זה לא נכון. כן? זאת אומרת, יש פה בעיה בשני הכיוונים. כן? כי בעצם זה מה שאתם. מה שכן נכון זה איך שאדם יפרש את הטקסטים, זה יהיה תלוי באיזה סוג אדם הוא, כן? ואי אפשר להימלט מזה. זה נכון. יש אנשים רעים שיפרשו את התורה בצורה רעה, וגם בדתות אחרות. הם רעים בעיניך, בעיני עצמם הם לא רעים, הם עושים טוב. ודאי שהם, אבל בואו נסכים שאנחנו נכנה אותם רעים, כי אתה דיברת על רעים. גם בעיני רב סקס הם רעים, כן? אז נגיד, האנשים יותר קל לדבר על מוסלמים, לא מדבר על יהודים, כן? דבר על מוסלמים, כן? אז אפשר להגיד שהם רעים שהם הרסו את הפסלים של הבודה, שני הפסלים האלו באפגניסטן, כן? הם רעים. ודאי שהם לא חושבים שהם רעים. יש להם טקסטים, יש להם צו אלוקי, כן? אז מה הייתי אומר להם? צריך בירור. אדם צריך להיות, לפני שהוא הולך לפי אינטואיציה שלו, זה גם מתקשר, סליחה, רנה, נכון? זה גם מתקשר למה שאתה אמרת, לפני שאדם הולך לפי אינטואיציה, כי אינטואיציה זה מסוכן. עוד פעם, אבל זה לא אומר שיש ברירה, כי בסופו של דבר, גם איך שאני קורא את הטקסטים, ואיך שאני מפרש אותם, צריכים להיות אמיתיים. זה פרי של האני שלי. אני קורא, יש דברים שאני לא רואה אותם כאשר אני קורא, כי אני לא מסוגל לראות אותם. ויש דברים שמישהו אחר לא רואה ואני כן רואה, כן? אז הבעיה היא שאיך אני מחליט על הדברים האלו, אז קודם כל, אם הם דברים הרות גורל, אז קודם כל לא לבד, כן? וזה תלוי בשיקול הדעת של האדם. אין לי פורמולה, כן? אין לי משוואה שיכול להגיד לשאלה כזאת, כך וכך בני אדם שלמדו כך וכך שנים. אי אפשר. מה לעשות?